נתחיל בכל מקרה. אז כל מי שבא, תודה שבאתם. מי שלא מכיר אותי, בינתיים כולם נראה לי כבר הספיקו, אז שמי בוריס, אני ב-15 שנים האחרונות מתעסק עם סיסי נתונים, אז אני DBA כבר די הרבה שנים, CTO באקספרדה, אקספרדה נותנת שירותי ייעוץ בכל התחום של הדאטה, בסיסי נתונים וגם BI, והיום אנחנו רוצים לדבר על Multi-tenant SaaS partitioning models for RDBMS. אז מה באג'נדה? אז אנחנו ננסה להבין ככה מה זה מולטי-טננט. נדבר על שלושה מודלים של מולטי-טננט. המודלים האלה מתייחסים עקרונית לסביבה של פוסגרה או ארורה בסביבה של RDS, אבל אנחנו נראה שלמעשה אפשר להפיץ אותם גם לדאטאבייסים אחרים. נעבור קצת על decision matrix, שזה יעזור לנו ככה לקבל החלטות איזה מודל מתאים לכם, אולי כמה מודלים ביחד, אולי לא מודל אחד. נדבר קצת על row level security, שמאוד מאוד חשוב במולטי-טננט, על table partitioning, שיכולים לעזור לנו בדי תחזוקה ובעיות ביצועים. כמובן, availability, שזה מאוד חשוב לאפליקציות SaaS שצריכות להיות זמינות כל הזמן. וניגע גם ועוד איזושהי גישה מעניינת של הייפרסקל, של מודל של פוסטגרס של סיטוס, שזה איזשהו פוסטגרס שהוא סקייל אאוט, שמאפשר איזשהו שרדינג, שיכול להיות גם מודל מאוד מעניין לדאטאבייסים גדולים של מולטי-טננט. אז בואו נמשיך. אוקיי, אז מה זה למעשה מולטי-טננט? כשאני מדבר על מולטי-טננט, אז אני מדבר למעשה, לדוגמה, על איזושהי אפליקציית SaaS, שכולם מתחברים לאותו אפליקציה, כל הלקוחות שלי, כאשר הלקוח זה לא לקוח קצה, זה חברה מסוימת, שלחברה הזאת יש מן הסתם משתמשי קצה, אז כולם מתחברים לאותה אפליקציה, ומאחורה יש גם אותה סביבה של דאטאבייס. יכול להיות שרת אחד, יכול להיות כמה שרתים, ובסופו של דבר הכל זורם לאותו מקום. אוקיי? אז במבנה כזה, מה שמאוד חשוב זה לשמור על איזשהו איזוליישן. זאת אומרת, אסור לנו לאפשר מצב שטננט אחד חשוף לטננט אחר. אוקיי? אז זה צריך להיות חלק מהארכיטקטורה. יש פה אנשים שעובדים ככה, יש להם אפליקציות כאלה? כן? מה אתם עושים, יורי? זה הנחה שלנו גם, יש קיפות, שכמו שאנחנו לקוחות את זה, ופחות יותר לקבוצות של לקוחות יש דאטאביסים שונים, וגם הריג'ן בשביל... אה, אוקיי. הבנתי. אוקיי, מעניין. אז אני הולך לדבר כרגע על שלושה מודלים, מודל של סילו, מודל של פול ומודל של ברידג'. כאמור, המודלים האלה נלקחו מעולמות של RDS של פוסטגרס, אבל לדעתי אפשר לממש אותם גם בפלטפורמות אחרות. אז נתחיל מסילו. למה הכוונה בסילו? כפי שאתם מצליחים לראות גם בסרטוט, המצב הוא כזה שעבור כל טננט יש לי שירת דאטאבייס נפרד. אוקיי, זאת אומרת, עבור כל טננט אני מקים שירת דאטאבייס נפרד. עכשיו, מה היתרונות של השיטה? שמבחינת סקיוריטי יש לי סקיוריטי איזוליישן, אין לי את התופעה של נויזי נייבור, זאת אומרת, אם על אותו שירת יש לי עוד לקוחות אחרים, אז מן הסתם הם יכולים להפריע לביצועים, פה הסביבה מבודדת לגמרי מהבחינה הזאת. אוקיי, וגם מבחינת קוסטומיזציה, מבחינת פרפורמנס טיונינג, אני יכול לכוון את הסקייל של השרת, שלכל לקוח אני מרים שרת לפי מה שדרוש. אבל כמובן יש לשיטה הזאת חסרונות, אוקיי? מבחינת עלויות, אם יש לי הרבה שרתים, אז זה לא כל כך cost effective, יהיה לי קשה לנהל את זה מהבחינה הזאת. גם דרוש תחזוקה, צריך לנהל, סביבה מרובת שרתים שיכולה להיות מורכבת. כל העניין הזה מוסיף איזשהו overhead, גם תפעולי וגם אדמיניסטרטיבי לכל העסק, וגם מבחינת האפליקציה, היי, מה נשמע? וגם מבחינת האפליקציה אנחנו צריכים לעשות מיפוי. זאת אומרת שאיזה טננט פונה לאיזה שרת. המודל הבא הוא ההפך המוחלט, זה נקרא פול מודל. בפול מודל המצב הוא הפוך, אני משתמש באותו דאטאבייס, באותו אינסטנס, באותו דאטאבייס, באותה סכמה, באותן טבלאות לכל הטננטים שלי. זאת אומרת, כולם פונים לאותו מקום.
בסדר? אבל על מנת שהמודל הזה יעבוד כמו שצריך, אני חייב להבטיח איזולציה. זאת אומרת שאני חייב לשמור על מצב שטננט אחד לא יהיה חשוף לטננט אחר, ולכן אני מפעיל משהו שנקרא Row Level Security, עליו אני הולך לדבר בהמשך. עוד משהו שמומלץ ליישם זה partition לטבלאות, כדי לשפר את הביצועים. השיטה הזאת יותר קל לנהל עלויות, כי אני מדבר על שרשרת בודד. גם הניטור, הניטור המרכזי לפחות, כן? הוא יותר פשוט, כי אני מדבר על שרשרת אחת סך הכל. אוקיי, וגם ה-onboarding יחסית קל. זאת אומרת, אם אני עכשיו נכנס ללקוח חדש, אני לא צריך לעשות הרבה שינויים, כי אני משתמש באותה סביבה, באותו דאטאבייס, באותם טבלאות. אבל כמובן גם לזה יש חסרונות. מה החסרונות? דיברנו על ניטור, אבל כאשר אני רוצה לבודד את הניטור שלי, זאת אומרת, אני יודע שיש לי איזשהו עומס על השרת, אני רוצה להבין האם לקוח מסוים גורם לעומס הזה, זה יכול להיות די מורכב, כי אני משתמש באותו דאטאבייס, באותן טבלאות. אוקיי, כמובן שפוסטגרו, כל שרת SQL, הוא לא מודע במקרה כזה איזה טננט משפיע על הבעיות ביצועים. וכמובן שאם יש לי איזשהו טננט שהוא פעיל יותר, והוא גם ישפיע לי על טננטים אחרים, מה שמייצר איזשהו מצב של noisy neighbor. יש שאלות עד כאן? הכל בסדר? הלאה, בואו נעבור למודל הבא. המודל הבא זה מודל של bridge, שלמעשה זה איזושהי קומבינציה של pool ושל silo. מה זה אומר? זאת אומרת, יש לי כאן שתי אופציות למעשה. אופציה אחת, שאני משתמש נניח באותו שרת SQL Server, Postgres, או SQL Server דרך אגב, אוקיי? ואז אני יכול להקים פשוט עבור כל טננט, עבור כל לקוח, אני מקים דאטאבייס משלו, או לחילופין אני משתמש באותו דאטאבייס, אבל מקים לכל לקוח סכמה משלו, אוקיי? זה גם אופציה. גם כאן יש איזשהם בעיות שיכולות לצוץ. אוקיי? גם כאן כמובן, בגלל שאני משמש באותה תשתית, אז גם כאן יש את העניין של noisy neighbor שצריך לקחת אותו בחשבון. כמובן שטננט אחד יכול להשפיע לי על הביצועים של טננטים אחרים. גם יש איזשהו overhead מבחינת לפתוח לקוח חדש, זאת אומרת צריך להקים דאטאבייס חדש או סכמה חדשה, זה איזושהי התעסקות. וגם פה זה לא שקוף מבחינת האפליקציה, זאת אומרת, צריך לעשות איזשהו מיפוי כדי לדעת לאיזה דאטאבייס או לאיזה סכמה להתחבר. אז מה שמביא אותנו לאיזשהו decision matrix, זאת אומרת, יש לנו לכל שיטה את היתרונות ואת החסרונות שלה, ואנחנו צריכים, על פי היכרות שלנו עם הצרכים שלנו, לבחור את המודל המתאים. אז יש כמה שיקולים שצריך לקחת בחשבון. אוקיי, שיקול ראשון זה tenant level backup and recovery. זאת אומרת, מה קורה אם אני צריך לשחזר נתונים של tenant מסוים? אז כאשר אני מדבר במודל של סילו, להזכירכם, סילו זה כל סביבה זה שרת נפרד, אז זה פחות בעייתי, אני משחזר את כל השרת. דרך אגב, מי שמכיר כאן פוסטגרס, אם אני רוצה point of time recovery, אני למעשה צריך לשחזר את כל האינסטנס. אין לי point of time recovery ברמה דאטאבייס. אז במודל של סילו זה הכי פשוט כמובן. אם אני מדבר על ברידג' כאשר אני מנהל דאטאבייסים נפרדים, אז עדיין, אם אני יכול לנהל גיבויים של פר דאטאבייס, אמנם לא point of time recovery, אבל עדיין יחסית קל לי לשחזר. אז זה משהו שהוא פחות או יותר בסדר. לגבי ברידג', אבל כשאני בוחר במודל של סכמה, אז השחזור הוא נהיה יותר מסובך, כי סכמה היא חלק מאיזשהו דאטאבייס. פה נדרשת איזושהי גישה קצת יותר יצירתית. לצורך העניין, בפוסטגרה יש פקודה שנקראת PGDump, אחד הפרמטרים שלה זה סכמה. זאת אומרת, אני יכול לנהל גיבויים גם ברמת סכמה ואחרי זה גם לשחזר אותם, אבל זה שוב פעם, זה קוסטומיזציה, זה דורש איזושהי התעסקות נפרדת, וכמובן, אם אני בוחר בפול, אז זה כבר הרבה יותר מורכב, כי הכל אצלי באותו דאטאבייס, באותה סכמה, באותם טבלאות, אז השחזור הוא הרבה יותר מורכב, צריך לחשוב על איזשהו לשחזר אולי בצד, ואחרי זה להוציא משם רק את המידע של טננט ספציפי, זה יכול להיות קצת סיפור. אז משהו צריך לקחת בחשבון. אוקיי, קוסטומיזציה. בסדר? עקרונית אני מניח שכשמפתחים אפליקציית SaaS, אז הגישה היא לייצר איזושהי אחידות כמובן לכולם,
עם מינימום קוסטומיזציה, אחרת זה מאוד קשה, אבל בעולם האמיתי שלנו תמיד יש מקרים יוצאי דופן ולקוח כזה או אחר מבקש פיצ'ר כזה או אחר ומבקש ממנו, משלם לנו כדי שנפתח לו, ואז אנחנו צריכים לתת לזה אולי מענה. אז במקרה של סילו, כמובן זה קל יותר, כי לכל אחד יש שרת משלו, אז אני יכול להוסיף אובייקטים או לשנות אובייקטים קיימים בסכמה, בדאטאבייס. כנ"ל גם במקרים של דאטאבייס נפרד או סכמה נפרדת, יש לי למעשה אובייקטים לוגיים נפרדים, אז אני יכול לשלוט בהם, מה שמאפשר לי את הגמישות הזאת. אבל כאשר אני עובד בפול, אז זה כבר יהיה יותר מורכב. הקוסטומיזציה, לפחות ברמת הדאטאבייס עצמה, היא יכולה להיות די מורכבת. אוקיי, דוחות. אני מניח שאם אני מנהל איזושהי אפליקציה SaaS, אז אני צריך יכולת לשלוף מידע, לשלוף דוחות על כל הלקוחות שלי. אוקיי? אז מה שקורה כאן, כאשר פה דווקא כשאני עובד במודל של סילו, שכל הלקוחות שלי מפוזרים על שרתים שונים, אז אני צריך איזשהו דרך לאסוף את המידע הזה. זו דרך שהיא לא טריוויאלית, אז אני צריך להשתמש באיזשהו כלי ETL או איזשהו extension של פוסטגרס שנקרא FDW, שהוא סוג של לינק סרבר כזה לשרתים אחרים, כדי לאסוף מידע, שזה יכול להיות קצת מורכב. כאשר כל הנתונים שלי כבר נמצאים על אותו שרת, אבל בדאטאבייסים נפרדים, אולי זה טיפה יותר פשוט, כי הכל נמצא באותו מקום, אבל עדיין אני צריך לאסוף מידע, אם זה על ידי ETL או חיבור לדאטאבייסים אחרים. בפוסטגרס, לצערי, הקרוס דאטאבייס הוא לא כזה טריוויאלי, אוקיי, ב-SQL Server קצת יותר, אז אם זה חשוב, יכול להיות שזה שיקול בבחירת הטכנולוגיה. כאשר אני מדבר על ברידג' עם סכמות נפרדות, אז הכל נמצא באותו דאטאבייס, אז בנוסף אין לי בעיה לתשל את כל הטבלאות. לדוגמה, אני יכול לעשות יוניון בין אותן טבלאות בסכמות שונות ולשלוף מידע, זה פחות או יותר בסדר. וכמובן שזה הכי פשוט במודל של פול, כי הכל נמצא אצלי באותן טבלאות, אני לא צריך ללכת החוצה, הכל נמצא אצלי במקום, אז לבנות הדוחות יחסית קל. עוד שיקול, שזה מאוד שיקול מאוד מרכזי בכל המולטי-טננט, זה Data Isolation, שאני חייב להבטיח אותו. אז כמובן שיש לי שרתים נפרדים, זה הכי קל, אוקיי, יש מבחינת גם Security, יש לי שרת נפרד, אני מחבר לשם רק את מי שאני צריך, אז הכל בסדר. גם ברמה של דאטאבייס זה סביר, אני יכול לתת לדוגמה למשתמש מסוים אפילו DB Owner, אוקיי, אז הוא יתחבר אליו, הוא יראה רק את החומר שהוא צריך, הוא לא יהיה חשוף לדאטאבייסים אחרים. גם ניהול הרשאות ברמת סכמה הוא יחסית בסדר, אני יכול לתת הרשאה לסכמה מסוימת, וזה ייתן את המענה. בפול, עוד פעם, זה יותר מורכב, בסדר, אבל בשביל זה יש לנו את הפיצ'ר של RLS, Role Level Security, שיכול לעזור לנו בזה. נדבר עליו בהרחבה בהמשך. אוקיי, אז מבחינת עלויות. אז כמובן, אם אני מנהל סביבה מרובת שרתים, אז ניהול של העלויות יכול להיות מורכב. בסביבות אחרות, במודלים אחרים שאני מנהל שרת אחד, זה פחות או יותר בסדר, אבל גם שם, למשל, אם אני מקים דאטאבייס לכל שרת, אז יכול להיות שאני צריך יותר סקייל, אני צריך להרחיב, יותר סטורג' וכדומה, אז יש פה איזשהו עניין, אבל לדעתי לא כזה מהותי. ולגבי פול, אז שוב פעם, זה אותו דאטאבייס, אז אני מניח יותר קל לנהל שם את העלויות, אם כי גם שם, כשיש לי יותר עומס, אז אני אצטרך יותר משאבים. אבל עדיין זה יחסית יותר פשוט מאשר, נגיד, להקים כל פעם עוד שרת ועוד שרת ועוד שרת. אז לגבי ניטור, כאשר הניטור הוא מכוון טננט, זאת אומרת, כשאני רוצה לנטר איזה עוד בעיות ביצועים בטננט ספציפי. אז כאשר כולם מפוזרים אצלי על שרתים שונים, אז מן הסתם זה יותר קל. יותר קל לי לזהות איזה שרת אצלי טוחן יותר, ולהבין איפה הצוואר בקבוק. כאשר אני צריך לרדת לרזולוציה של ניטור ברמת דאטאבייס, או ניטור ברמת סכמה, זה כבר יותר מורכב. אוקיי? אם ברמת דאטאבייס פחות או יותר אני יכול לאסוף מטריקות, ברמת סכמה אני צריך לאסוף מטריקות ברמה של טבלאות. זה אפשרי, אבל בוא נגיד, זה ייתן לי תמונה פחות מדויקת,
זה קצת יותר מורכב, אבל כשאני מדבר על פול, אז זה בכלל כמעט בלתי אפשרי, כי אני למעשה משתתף, למעשה יש לי את אותם טבלאות משותפות לכולם, אז לנטר את זה יהיה ממש טריקי. עוד שיקול שמאוד מאוד חשוב לקחת בחשבון כאשר יש לנו אפליקציות SaaS, זה ריבלנס. אוקיי? זאת אומרת, מה זה אומר ריבלנס? זאת אומרת, יכולים לקרות מקרים שבו אנחנו מתחילים מקטן, נניח אני מחליט על איזשהו bridge model, מחליט להקים דאטאבייס לכל לקוח, אבל בשלב מסוים אני רואה שלקוח מסוים מאוד גדל אצלי ואני צריך אולי להעביר אותו לשרת אחר. אז איך אני עושה את זה? אז במקרה של סילו אני לא צריך אפילו ריבלנס, זאת אומרת אם אני צריך יותר משאבים אני עושה סקל-אפ לאותו שרת מסוים של אותו טננט ולמעשה אני פותר את הבעיה. אוקיי, כאשר אני מדבר על הגירה של דאטאבייס מסוים, אז כמובן, אחת הדרכים זה, אם יש לי אפשרות לעשות דאונטיים, אני יכול לעשות בקאפ ריסטור, ממש להעביר את הדאטאבייס הזה למקום אחר. אם אני צריך מינימום דאונטיים, אז אני צריך להשתמש באיזשהו כלי רפליקציה, נניח בפוסטגרס יש לוג'יקל רפליקיישן, אז אני אעביר את כל המידע ואז אעשה את הסוויץ' עם דאונטיים מאוד מינימלי. קנה לגבי סכמות נפרדות. בגלל שאני משתמש למעשה בטבלאות מסוימות, אז אני יכול לעשות לזה logical replication. במודל של פול, זה כמובן יותר מורכב, אוקיי? אז יש לנו פה איזושהי התעסקות למעשה. אפשר לראות שמודל של פול, מבחינת אם אני מסתכל בכובע של מפתח, אז המודל של פול הוא מאוד נוח, לאונבורדינג, לניהול וכל מיני דברים כאלה. אבל אם אני מסתכל על זה אולי מהכובע של אדמיניסטרציה, מהכובע של DBA, זה יכול להיות יותר מורכב. אז בסופו של דבר צריך לקחת את הדברים האלה בחשבון. עוד תשובה שיכול להסיף זה regionality. איזה region השאר נמצא? נכון, נכון. זה בדיוק מה שיורי העלה, שיש להם גם עובדים בצורה כזאת. ובאמת יש את העניין של, שצריך לקחת בחשבון את העניין של multi-region, ואז באמת אני כנראה צריך לנהל גם שרתים לפי סביבות של הלקוחות שנמצאים אצלי. זה באמת שיקול מעניין. אז בסופו של דבר אין פתרון אחיד להכל, אוקיי? זאת אומרת, בסופו של דבר כנראה בשלב כזה או אחר אני צריך להגיע לאיזשהו פתרון שהוא מיקסט, אוקיי? לדוגמה, אני יכול להגדיר שעבור לקוחות גדולים ומשמעותיים יהיו לי טננטים נפרדים, אולי לקוחות גם שיושבים בריג'נים אחרים, אבל ללקוחות יותר קטנים, מה שנהוג גם הרבה פעמים באפליקציות SaaS, מעין trial versions כאלה, לקוחות שהם רוצים רק לנסות את המערכת, אז חבל לי להקים עבורם דאטאבייס נפרד או מערכת נפרדת, אז עדיף ככה להשתמש בפול מודל, ואז אולי בהמשך להעביר אותם למודל אחר. אוקיי, אז מה שאמרנו, שאם אנחנו בוחרים בפול מודל, אז כמו שאמרתי, אנחנו צריכים להבטיח שיהיה איזולציה. זאת אומרת, שלקוח אחד לא יהיה חשוף למידע של לקוח אחר, אז בשביל זה אני אשתמש באיזשהו מודול שנקרא Low-Level Security. למעשה, מה זה אומר, כפי שאתם יכולים לראות כאן בציור הזה, אני יכול לבחור איזשהו שדה בטבלה, אוקיי, ולפי השדה לפלטר. זאת אומרת, כפי שאנחנו נראה בהמשך, אני יכול לבחור איזושהי עמודה, שהעמודה זה המזהה של הלקוח, מה שנקרא tenant ID שלי, ואז להגדיר איזשהו policy, שלפי הפוליסי הזה, מי שמתחבר עם היוזר של אותו tenant, הוא יהיה חשוף רק למידע משלו. היתרון של השיטה הזאת, שזה מוריד טיפה overhead מהפיתוח ברמה אפליקטיבית, זאת אומרת, ה-Row-Level Security מתבצע ברמת הדאטאבייס, מוריד איזשהו סיבוכיות למפתחים, שאז הם צריכים לדאוג שכל שאילתה שלהם תפלטר לפי הטננט המסוים הזה, ויכול להיות אולי יהיו איזשהם פספוסים, אז זה משהו שאני מוריד לרמה של הדאטאבייס, אז אני מבטיח את זה בצורה ברורה יותר. עוד דבר שצריך לקחת בחשבון זה טייבל פרטישנינג. אז אנחנו לא נחלק שולחנות כמובן, אנחנו יותר נחלק טבלאות. אוקיי, כאשר פוסטגרם מציע לנו שלושה מודלים של פרטישן, ש-range partition, זה מודל הכי פופולרי לפרטישנים, זה חלוקה לפי טווח תארכים לדוגמה, או לפי מספרים.
יש משהו שנקרא List Partition, שבכוונה זה צבוע בירוק, כי זה המודל לדעתי שהוא יותר רלוונטי, שאני יכול לבחור איזשהו value מסוים ולחלק את הטבלה לפי ה-value הזה, ויש גם Hash Partition, שזה מודל קצת יותר מורכב, לפי איזשהו שילוב של כמה דברים. אז לגבי List Partition, מה שהוא אומר, שאני יכול לבחור שדה מסוים, יכול לבחור איזשהו value, שלפי ה-value הזה לצורך העניין יכול להיות tenant ID שלי, ולפי זה אני יכול לעשות גם את ה-Row-Level Security וגם את ה-Partition. ככה אני מבטיח שלכל tenant יש partition נפרד, מה שיעזור לי קצת לתחזוקה ופרפורמנס. ה-Partition זו הכוונה זה על מכונות לבחור בכל partition? לא. אני אתייחס גם למכונות נפרדות. מכונות נפרדות זה יותר מודל של שרדינג, כזה scale-out. פה אני מדבר על מודל שאני לוקח טבלה פשוט, ומחלק אותה לתת טבלאות. אני מחלק את העומסים, הרי טבלה זה בסופו של דבר מאחורי הקלעים זה קובץ, אוקיי? ואני צריך, למשל, אם אני מפלטר את הטבלה לפי טננט מסוים שלפיו אני מחלק את פרטישן, אז אני עושה סקן רק לכמות מאוד קטנה של דאטה, רק עבור הפרטישן שלי, אוקיי? שזה מה שעוזר לביצועים. במקביל יש גם עניין של יותר קשור ל-DBM, במיוחד בפוסטגרס, מי שמתעסק קצת עם פוסטגרס אז מכיר את בעיית הוואקיום שם, כשוואקיום לטבלות גדולות יכול להיות כבד ומאוד מאוד מורכב, אז כאשר אני מחלק גם את הטבלה לפרטישנים קטנים, יותר קל לי לעשות את הוואקיום. וואקיום זה ניקוי של dirty reads, אוקיי, שמאוד חשוב בפוסטגרס עם השיטת עבודה שלו, אוקיי, אז כך שזה שיקול מאוד מאוד חשוב, אם אתם צופים שיהיה לכם איזשהו פול מודל שיכלול המון, המון מידע. אוקיי, בוא נסתכל קצת על דמו, נראה איך העסק הזה עובד. אוקיי, אני אצור כאן טבלה. לא רואים? אמיר, בוא תעזור לי. איך שלחת במסך השני? לא שלחתי. זה היה משהו שהיה אוטומטי. נעשה דופליקט פשוט. או, יופי. אוקיי. לא רואים טוב? נחבר? תשאיר כאילו את האור רק מתחת למסך. מתחת למסך יש תשאיר? רואים יותר טוב עכשיו? לא, אבל אני לא יכול לצלם ככה. ככה יותר טוב? אתה מדבר תוך כדי הסשן, נכון? כאילו אתה מסביר את זה, אני צריך לראות אותו, אני לא רואה כלום. האמת שיותר חשוב שיראו את המסך מאשר אותי. אז בוא נסגור רק לקטע הזה, אני יודע. רק את הקדמי? כן, אני אשים את זה. לא, זה יהיה דווקא טוב אם תעמוד יותר ליד המסך. כן. כן, אני צריך רק את פשוט העכבר, אז אני אשים את המסך, כאילו אני אנסה. אוקיי, אז בואו נייצר כאן איזושהי טבלה. עכשיו תשימו לב, זה איזושהי טבלת orders, אבל אחת השדות שהגדרתי כאן זה tenant ID. אוקיי, מה שאני עושה, אני מגדיר את הטבלה הזאת, מאפשר על האופציה של row level security, ואז אני מקים איזשהו משהו שנקרא policy, ואני מפעיל אותה על טבלת orders, כאשר הפוליסי שלי, החוק שלו הוא מאוד פשוט, שטננט ID יהיה שווה לקרנט יוזר. אוקיי? זאת אומרת, ככה אני למעשה מאפשר, אם אותו קרנט יוזר מתחבר, הוא יכול לראות רק את הנתונים שלו. וגם כמובן לכתוב ולהתקן רק את הנתונים שלו. אוקיי? נעשה למשל דוגמה, נכניס שתי רשומות. אוקיי? אחד עבור טננט שנקרא קאסט 1 וקאסט 2, שיש לי יוזרים עם שמות זהים. ניתן הרשאות כמובן לטבלה הזאת.
לאותו יוזר. אוקיי, נקים טבלה נוספת, נקרא לאורדר 2. גם עליה נאפשר רו-לבל סקיורטי, אבל פה רו-לבל סקיורטי יהיה לי קצת שונה. זאת אומרת, יכול להיות איזשהו מצב שתחליטו שהיוזרים ברמת הדאטאבייס לא בהכרח זהים לשמות של הטננטים. אז אני צריך איזשהו פתרון קצת יותר יצירתי. אז מה שאני יכול לעשות, אני יכול לייצר פוליסי עבור יוזר מסוים, אוקיי, אבל להגדיר את התנאי באופן שהוא ארט-קודד, לדוגמה גולדה, אוקיי? קצת בא לי גלידה עכשיו, אז אני... יש בעמדה שלנו. כן. אוקיי, אז נניח יש לי מערכת סאס של כל מיני גלידריות, אז אני אכניס רשומה עבור אלדו ועבור גולדה. את גולדה יותר שווה, אבל כל אחד והטעם שלו. אוקיי. ניתן גם הרשאות לטבלה הזאת. תכף אנחנו נראה גם איך משתמש רואה את זה, אבל טבלה נוספת שאני רוצה להראות לכם, להדגים לכם, זה איך כל העניין עם הפרטישנים עובד. אוקיי, אז פה אני מרים פה איזושהי טבלה, אני קורא לה order par, ואז מה שקורה ביצירת הטבלה, אני מחליט partition by, בסדר? אז partition by בחרתי פה בשיטה של list, שכאמור, כמו שאמרתי לפני, יותר, לדעתי יותר מתאימה. ואני אקים את הפרטישנים שלה. החיסרון הוא שבאמת הפרטישנים בפוסטגרס לא נוצרים אוטומטית, אני חושב שאורקל כן יודע לעשות את זה, פוסטגרס פחות. אוקיי, אז אני צריך עבור כל טננט חדש שנכנס להקים את הפרטישנים המתאימים לו. אוקיי, השיטה הזאת קודם כל היא מאוד מאוד נוחה, כמו שאמרתי, מבחינת פרפורמנס ומבחינת גם תחזוקה של פוסטגרס, כל העניינים של וקיום ואנלייז וכל היתר. בנוסף, זה נותן לי גם סוג של גמישות, אם אני ארצה, לדוגמה, לפתוח סכמה נפרדת עבור טננט מסוים, להוציא אותו מהסכמה של הפול שיש לי, אז בגלל שזה איזשהו אובייקט שהוא סך הכל אובייקט עצמי שמקושר לטבלה מסוימת, אני יכול לעשות פעולה של attach ו-detach partition, למעשה אני יכול לגרור partitionים ממקום למקום, מה שיכול לחסוך לי המון כאב ראש. גם פה אני אעשה את ה-Row Level Security עם Current User. נכניס רשומות וניתן הרשאות. אוקיי, אז מה קרה לי כאן? נפתח קונקשן חדש. בוא נראה איך זה עובד. כן, אתם זוכרים, בכל טבלה יש שתי רשומות, אבל כאשר אני עושה שליפה, אז אני אקבל רק את הרשומה הרלוונטית. שימו לב, לא אספתי שום וויר, שום דבר, ה-RLS עשה לי את העבודה. כנ"ל גם בטבלה הזאת, אני רואה רק את הרשומות של גולדה. אוקיי. וכאן יש לי את העניין של גם update, נניח אם אני ארצה לבצע update לאלדו, אז תשימו לב, יש לי שם רשומות של אלדו, אם אני לא טועה. נכון, בוא נסתכל. אוקיי, אבל העדכון יתבצע רק על אלדו. אוקיי, סליחה, העדכון לא יתבצע בכלל, כי ה-Row Level Security מוגדר על גולדה, אבל אם אני עושה את זה רק על גולדה, אז כמובן העדכון הצליח, ואני רואה שיש כאן עדכון של שתי רשומות. אוקיי, אז זה פיצ'ר שמאוד מאוד יכול לעזור לנו. בואו נחזור למצגת, אנחנו כבר די לקראת סיום.
דבר נוסף שאנחנו צריכים לקחת בחשבון בתכנון של אפליקציית SaaS, במיוחד אם אני עובר בפול מודל, זה את הנושא של availability. כן, זאת אומרת, כשאני מקים סביבה כזאת, אני צריך לדאוג שבמקרה של נפילה תהיה לי איזושהי המשכיות עסקית מסוימת, כי אחרת, בגלל שכל הביצים שלי למעשה באותו סל, אם השרת שלי דאטאבייס נופל, אז אני משבית למעשה את כל האפליקציה שלי. לכן אני חייב להבטיח מודל של המשכיות עסקית, להקים עוד שרתים שהם יתפקדו כרפליקות, אוקיי, שיבטיחו לי למעשה במקרה של נפילה זמינות של האפליקציה. ועוד יתרון של אותם רפליקות זה שהן זמינות לקריאה. זאת אומרת, אם אני רוצה לפצל עומסים ויש לי איזשהם שאילתות או נגיד דוחות, אז אני יכול להריץ אותם על אותם רפליקות ולקבל מידע. עוד גישה מעניינת שיש לאחרונה, אז בשנים האחרונות אג'ור נכנסה לכל העולמות של הייפרסקייל, סיטוס, אוקיי? סיטוס לאיזושהי הרחבה של פוסטגרס שהיא מאפשרת איזשהו סקייל אאוט, למעשה איך סיטוס עובד. אז יש לי איזושהי קבוצה של שרתים, אפשר לקרוא לזה קלאסטר, אוקיי? באג'ור קוראים לזה הייפרסקייל. שהשרתים האלה בנויים ככה, שיש קורדינטור, איזשהו שרת מרכזי כזה, אוקיי, ויש וורקרס, שעליהם מפוזר המידע, ואז גם מה שקורה, גם העיבוד שלי הוא מגבילי, עיבוד על הרבה מאוד שרתים, אוקיי, אז איך זה עובד? זה עובד עם distributed tables, זאת אומרת, הטבלאות שלי למעשה מפוזרות בין כמה שרתים, ואני קובע את ה-distributed tables לפי איזשהו distributed columns. מישהו רוצה לשאול משהו? אוקיי, מה זה אומר distributed columns? זאת אומרת, אני בוחר איזשהו שדה מסוים, שלפי השדה תתבצע החלוקה בין השרתים השונים, מה שנקרא שרדים, אוקיי? זה מה שמייצר שרדים, זאת אומרת, חלקים של טבלה על שרתים, מסוימים. מי שעובד עם מנועים של MySQL, של NoSQL, כמו מונגו, בטח מכיר את זה. אוקיי, אז איך כל העסק הזה של סיטוס עובד? זאת אומרת, זה למעשה פוסטגרס לכל דבר, זאת אומרת, אז מי שרגיל לעבוד עם פוסטגרס יהיה לו מאוד אינטואיטיבי. אני יכול להקים טבלה מסוימת, אבל אחרי זה על הטבלה הזאת אני יכול להפעיל עוד פונקציה שנקראת Create Distributed Table, אני מזין לה את השם של הטבלה, את השדה שלפיו אני רוצה לפצל, אז כאן בחרתי לפצל את זה לצורך העניין לפי Tenant ID, כדי לפזר את הלקוחות שלי בין מגוון שרתים. אבל פה יש הרבה שיקולים, ויכול להיות שיהיה נכון גם לבחור שדות אחרים, אולי לפי תאריכים, אם יש לי מידע קר וחם וכל מיני דברים כאלה, באמת זה מאוד תלוי במידע שלכם. ובסופו של דבר מה שיקרה, ברגע שאני מפעיל את הפונקציה הזאת, אז אני אומר למעשה לסיטוס, לפזר את המידע בין הטבלאות, וכנ"ל גם העיבוד יהיה מקבילי. זאת אומרת, כאשר תחשבו שכשאני מפעיל שאילתה, אז אני, כל האקזקיושן לא מתרחש על שרת אחד או על ריבוי שרתים, מה שכשיש לי המון מידע יבטיח לי זמן תגובה הרבה יותר טוב. אז כמובן כל ההרצאה דיברתי על פוסטגרס, אבל כאמור זה לא חייב להיות. אוקיי, זאת אומרת, את רוב הדברים שדיברתי כאן אתם יכולים לממש גם בסביבה, בכל פלטפורמה ענן שתרצו, כל דאטאבייס, בין אם זה אתם רגילים לעבוד בשירות מנוהל של אג'ור, ב-SQL Server, MySQL, Oracle אולי, אפשר לממש משהו שהוא מאוד דומה לזה, רק נגיד תיקחו בחשבון שלפי הדוקומנטציה יש דברים שנתמכים יותר, נתמכים פחות. לדוגמה ב-SQL Server, אחד הדברים שלי מאוד מאוד מפריעים ב-SQL Server, זה העניין של הפרטישנינג, כשיש שם למעשה רק range partition, מה שדי מגביל אותי בכל העניין של מולטי-טננט. זהו, אם יש לכם שאלות אני אשמח. המצגות שלי מבוססות על איזה שהם חומרים שמפורסמים באתר של AWS, אני אשמח גם לשתף אתכם את זה. יש שאלות למישהו? נכון, נכון. אז יש משהו שאני רוצה להראות לך, אוקיי? היה לי קשה את האמת להדגים את זה, כי זה דורש קצת התערבות בתוך הקוד. אבל רק שנייה, אני כבר אמצא את זה. אוקיי.
זה המסמך, דרך אגב, שהוא מבוסס על זה. הנה, אפשר לייצר עקרונית, לעשות את זה גמיש, אוקיי? איזשהו policy עם current settings, אוקיי? זאת אומרת, יש איזשהו global variable שנגיד אתה מתחבר, אתה מתחבר עם אותו user אבל עם tenant מסוים, ואז אתה יכול להגדיר ברמת האפליקציה איזשהו global variable שפוסטגרס יודע לקרוא אותו, אוקיי? ואז ה-raw level security יעבוד לפי הרמה הזאת. אוקיי, זה משהו, יש פה איזשהו קטע קוד שמראה את זה, אז שוב, בגלל זה בחרתי לא להציג את זה, כי זה יותר ברמה של פיתוח. אני אנסה לראות כן, כן, בדיוק, בדיוק. זה באמת ברמת שכבת הפרונט-אנד, שתדע להעביר לתוך הסשן את הווריבל הזה, כדי שהוא ייקח אותו. זאת אומרת, יש פה איזשהו עניין מסוים. זהו, וכמובן תודה ל... כן, כן, בטח. מי מהמקרים שמנית בסוף תומך בדיסטריביושן? בדיסטריביושן עצמו סיטוס, אוקיי? הכלי האחרון. מכל הכלים שאלה? כן, מכל הכלים מה שתומך בסיטוס, כדי מושג של דיסטריביושן זה... זאת אומרת, כאשר אני רוצה להפיץ את הטבלה מול כמה שרתים, זה סיטוס. כמה, 5 דקות יש לי? אוקיי. בעולמות של דאטאבייסים רלציונים, דיסטריביוטד דאטאבייס, האמת שזה משהו שכן מתפתח, יש מנועים נוספים, במיוחד הם מאוד נפוצים פחות בעולמות של אפליקציות תפעוליות שלהם אני הבנתי, מה שנקרא מערכות OLTP, אבל בעולמות של ה-BI של הדאטה וראו זה יותר נפוץ, אז יש כמובן את סיטוס, בעולמות של מייקרוסופט יש גם את סינאפס. אוקיי, אז סבבה, בסדר, אז קוסטו אני חושב שזה אוברקיל על מה שאני מדבר כאן, אבל קוסטו כן, מהכירות שלי זה מנוע מאוד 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 חזק, אז בטח שמעת גם על, יש את העניין של הסנופלייק, שזה גם איזשהו דאטאבייס מבוזר, שהוא גם יכול לתת מענה לדיסטריביושן. לפי מה שאני מכיר זה פחות נפוץ במערכות תפעוליות, זאת אומרת אני לא אקים מערכת ERP על סנופלק, הייעוד הוא קצת... אחד הדברות למשל, בקוסטו, שאתה עושה פונקציות כמו דיסטינקט קאונט, אז התוצאה היא אסטימט. כי אי אפשר לעשות דיסטינקט קאונט, ואחד עם מבוזרת בפרפורמנס טוב. נכון. אתה צריך להביא את כל הדאטה למקום אחד, וזה לא יהיה. זה כולם מושגים. גם גוגל אנליטיק זה גם בוורטיקה יש קאונט. לא תמציאו אותי. זה עם החיפה, הייפרלוגו. גם אנחנו. נכון, זה מאפיין יותר מנועים של NoSQL, אני זוכר שהייתי באיזושהי הרצאה ושם נאמר שהמהירות שם יותר חשובה מהדיוק. אז אם אני מגיע לרמת דיוק סבירה, אבל לא מדויקת, אבל המהירות היא יותר, מהירות היא טובה, אז זה משתלם. אוקיי, כמובן במערכות OLTP, במערכות קריטיות, אני חייב שהמידע יהיה מדויק. אני לא יכול להסתמך כמובן על משהו שהוא... עוד שאלות? עוברים. אוקיי, אז תודה לכם ותודה לכל מי שנתן לנו את החסות, תודה לאקספרדה כמובן. הישורות נוספות, בנוחה מספר 12.